לכולם. כמו שהבטחתי, היום אנחנו נדבר על נושאים קצת יותר מעניינים. אנחנו נדבר על פפטידים ועל הורמון גדילה, ואני אספר לכם על הדרכים שבשבילי הם הכי טובות להשתמש בהם. אני אתן לכם כמה שיטות לעשות את זה. אני רוצה להדגיש שהשימוש בפפטידים ובהורמון הגדילה חייב להיות קשור ישירות לאימונים שלכם. כלומר, אם אתם משתמשים בחומרים האלה ולא מתאמנים מספיק חזק, זה לא ייתן לכם הרבה, ולמעשה אתם רק תשמינו. אז קחו בחשבון שאם אתם כן מחליטים להשתמש בזה, הייתי ממליץ לכם לבדוק קודם כל שהדיאטה שלכם ושהאימונים שלכם הם בדיוק איפה שהם צריכים להיות, וזה אומר ברמה מאוד גבוהה, ורק אז לפנות לזה בתור נשק יום הדין. אני אתחיל לדבר על פפטידים. אני רוצה לדבר על IGF-1/LR3. הזמן הכי טוב להשתמש בזה הוא אחרי אימון, ישירות לשריר שאתם עובדים עליו. הייתי מתחיל עם 50 מיקרוגרם מיד אחרי אימון, וככל שאתם מתקדמים אפשר כל 3 עד 4 שבועות להעלות את זה ל-100 מיקרוגרם. הסוג השני של IGF זה IGF-DES. זה IGF שהוא מעט יותר ארוך באופן הפעולה שלו בגוף, והזמן הכי טוב להשתמש בו יהיה לפני אימון. משהו כמו 30 דקות לפני אימון, זה יהיה הזמן הכי טוב להשתמש בו, ו-IGF-LR3 אחרי אימון. אז זה מתי שאתם רוצים להשתמש בפפטיד הזה. עוד פפטיד שאנחנו רוצים לדבר עליו זה MGF. MGF, שוב, Mechanical Growth Factor. הזמן הכי טוב להשתמש בו הוא מיד אחרי אימון. שוב, לשריר שעובדים עליו ישירות, הוא עובד בצורה יותר ספציפית. כלומר, אם אתם רוצים לעבוד רגליים ואתם מזריקים אותו ישירות לרגליים מיד אחרי, הוא ייתן לכם יותר אפקט מקומי, בניגוד ל-IGF שעובד יותר כללי, בצורה יותר כללית על השרירים בגוף. נושא אחרון שאנחנו מדברים עליו הוא הורמון גדילה. כמה צורות להשתמש בזה, וזה מאוד קשור למטרה שאתם רוצים להשיג. אם המטרה היא שריפת שומן, הייתי ממליץ לעשות אותו על קיבה ריקה, או בבוקר או לפני אימון. ואם המטרה היא לשרוף שומן, מיד אחרי שאתם עושים בערך 20 דקות אחרי שאתם נותנים את ההורמון גדילה, אז לצאת לאיזושהי פעילות אירובית. אם המטרה היא מסה ולגדול יותר, אז אתם רוצים לעשות אותו מיד אחרי האימון. משהו כמו, אתם מסיימים אימון, עושים MGF, ו-20 דקות אחר כך מזריקים את הורמון הגדילה. זה קומבינציה טובה שמאוד מאוד תעזור לכם לגדילה. זה בקצרה על איך להשתמש בפפטידים. מקווה שהמידע הזה עוזר לכם. נתראות בקרוב.